היי, ברוכים הבאים לשיעור על גרף טייפס במטפלוטליב. בשיעור הקודם למדנו על כל האפשרויות והפרמטרים שאפשר לתת לגרף. בשיעור הזה נלמד על סוגי גרפים שונים, היסטוגרמות, קופסאות ונקודות. אז בואו נתחיל לייבא את החבילות. import matplotlib.pyplot as plt ו-import numpy as np. בואו נראה מה זה גרף נקודות. בואו נתחיל עם ליצור x שווה np נקודה linspace על 0, 10 ו-11, בעצם כל הנקודות בין 0 ל-10. נראה מה זה x, ונעשה את y שווה ל-x בריבוע, כמו קודם, ונראה מה זה y, אכן מה שרצינו, ובואו נצייר את הגרף plt נקודה scatter על x פסיק y. זה בעצם מצייר לנו את הגרף, אבל רק את הנקודות ספציפית, הוא לא מחבר לנו אותם. זאת היא פונקציה מאוד מאוד שימושית ונשתמש בה בהמשך הרבה. עכשיו בואו נראה גרף היסטוגרמה. זה בעצם גרף שמראה לנו התפלגות של משתנה יחיד. זאת אומרת, בואו נעשה שנייה import random, ונעשה values שווה לרשימה של random.rand int בין 1 ל-100 for משהו in range 20. זאת אומרת, אני רוצה רשימה באורך 20 שיש לה ערכים רנדומליים בין 1 ל-100. עכשיו אני רוצה לצייר היסטוגרמה של הדבר הזה. זאת אומרת, אני רוצה לדעת עבור values מה ההתפלגות שלו. כמה מתוך הערכים הם 0, כמה הם 1, כמה הם 2 וכן הלאה. עכשיו אני לא באמת רוצה לדעת כמה ערכים הם 0, כמה 1, כמה 2, כי רוב הסיכויים שנגיד עבור 0 לא יהיה אף משתנה. אז אני רוצה לדעת כמה ערכים הם בין 0 ל-10. כמה ערכים הם בין 11 ל-20. בואו נראה את הדבר הזה. אני אעשה plt.hist ואני אתן לו את values. ומה שאני אקבל פה זה בעצם רשימה. הדבר הראשון שאתם רואים בציר y זה בעצם כמות מופעים. ומה שאתם רואים בציר x זה בעצם את הטווח. נגיד בואו נסתכל על העמודה הראשונה. אנחנו רואים שהטווח בין 0 ל-10 יש פעם אחת שיצא value במקום הזה. ובין 10 ל-20 היו 5. בין 20 ל-30 היה 1. בין 30 ל-40 היו 3 וכן הלאה. עכשיו, מן הסתם זה כנראה לא הגיוני שקיבלנו הרבה יותר ערכים בין 10 ל-20 מאשר בין 0 ל-10, כי הערכים רנדומליים, אבל אין לנו פה מספיק מרחב דגימה. בואו נעשה את אותו דבר, אבל עבור הרבה יותר ערכים, ונראה שההתפלגות תהיה הרבה יותר עדינה, פשוט חוק המספרים הגדולים. במקום 20, נכתוב פה משהו יותר גדול, בואו נכתוב פה 10,000, ונקבל התפלגות הרבה יותר עדינה. קיבלנו פחות או יותר 1,000 עבור כל אחד מהעמודות, שזה הגיוני. חוק המספרים הגדולים עדיין עובד. כמו ב-EastPlot, גם BoxPlot מספר לנו איזושהי התפלגות על המשתנה שלנו. אז בואו נראה דוגמה שבה נבין למה BoxPlot הוא כל כך חשוב. אם יש לנו values שווה, עכשיו בואו ניקח הרבה מאוד מספרים באותו אזור, נגיד 1, 2, 2.1, 1.2, 1.5, 1.5, 1.7, 2, 1.9, 1.4, נראה לי שזה מספיק. ניקח values 2, נקרא לזה values 1, ניקח values 2 להיות שווה 0, 10, 0, 10, 0, 10, וניקח את values 3 להיות שווה פשוט רשימה של 50. סבבה. אנחנו רואים שהממוצע של values 2 ו-values 3 הוא אותו דבר, אבל מן הסתם השונות שלו היא שונה. כי ב-values 3 השונות תהיה 0, אין שונות, כל המספרים אותו דבר. ב-values 2 השונות תהיה מאוד גדולה, כי אנחנו קופצים מ-0 ל-10, 0, 10, 0, 10, זאת אומרת, חצי מהמספרים הם המספר הכי גבוה ברשימה, וחצי מהמספרים הם המספר הכי נמוך ברשימה, אז תהיה שונות מאוד מאוד גדולה. וב-values 1 גם כן לא תהיה שונות גדולה מדי, כי כל המספרים פחות או יותר באותו אזור. אז בואו נעשה דבר כזה. נצייר גרף קופסאות של שלושתם, ונעשה values בכללי שווה לרשימה של כל ה-values. values 1, פסיק, values 2, פסיק, values 3. ועכשיו נעשה plt.boxplot על values, פסיק, vert שווה ל-true, ו-patch artist שווה ל-true. זה דברים דיפולטים כאלה, לא צריך להבין כל כך מה הם אומרים, פשוט נריץ את הדבר הזה. אז בואו נראה מה קרה כאן. בעצם קיבלנו 3 גרפים. כל אחד מהם מייצג רשימה אחרת.
הראשון את values 1, השני את values 2, והשלישי את values 3, לפי הסדר. אנחנו מקבלים קו כתום באמצע עבור כל אחד מהגרפים. הקו הכתום בעצם מייצג את הממוצע של הרשימה. אז בגרף הראשון הממוצע הוא פחות או יותר 1.8, בגרף השני והשלישי הממוצע הוא בדיוק 5. עוד אנחנו מקבלים, יש לנו פה סוג של צ'ופצ'יק כזה בלמטה ובלמעלה של הגרף הראשון. בשני ובשלישי אנחנו לא רואים את זה, אני אסביר תכף למה. הצ'ופצ'יקים האלה מייצגים את הערך הנמוך ביותר והגבוה ביותר בהתאמה, התחתון את הנמוך ביותר והגבוה את הגבוה ביותר, ברשימה. אז עבור הגרף הראשון אנחנו מקבלים שהערך הקטן ביותר זה בערך איפשהו בין 0 ל-2, בואו נראה מה זה. 1 נראה לי זה הקטן, כן, 1 זה הקטן ביותר, נראה הגיוני, זה פחות או יותר 1. והצ'ופצ'יק העליון נותן את הגבוה ביותר, כנראה 2 נקודה משהו קטן, 2.1, סבבה. ויש לנו גם עוד משהו שמייצג את השונות. אנחנו רואים את הריבוע הזה, נכון? אנחנו רואים כאן את הריבוע, ואז הריבוע אומר, אם עכשיו אני אקבל עוד ערך לתוך הרשימה הזאת, שמיוצג על ידי אותה התפלגות. זאת אומרת, נגיד עד כה לקחתי את הרשימה הזאת מהתפלגות מספרים כלשהי, לקחתי מאיזושהי התפלגות מספרים, הוספתי לרשימה. אם אני אקח עוד מספר, מה הערכים שיהיה סביר שהם יהיו ביניהם? אז הערכים האלה מסומנים בתוך הקופסה הזאת. בגרף השני אני רואה שאין לי צ'ופצ'יקים. למה? כי הם בדיוק התאחדו עם קצות הריבוע. מה זה אומר? שהערך הכי קטן הוא 0 במקרה הזה, וזה בעצם הערך שאני מאמין שאני יכול לקבל אם אני אדגום עוד פעם מאותה התפלגות של values 2. אם אני אקח עוד פעם מספר מאותה התפלגות של values 2, שזה 0, 10, 0, 10, 0, 10, אני מאמין שאני אקבל רק מספרים שהם בין 0 ל-10. אני לא מאמין שאני אקבל פתאום את 11. יכול להיות שאני אקבל את 11, אבל זה לא יהיה סביר, זה מה שקורה כאן. וב-3 אני מקבל שבעצם הכל על אותו דבר. אני מאמין שסביר שאני אקבל רק את המספר 5 לאורך כל הזמן. זאת אומרת, השונות שלי היא 0, אז הריבוע הזה הוא מאוד מאוד קטן. ככל שהריבוע יותר קטן, השונות יותר קטנה. הערכים הגדולים והקטנים בעצם מתאחדים יחד עם הקו הכתום, ובגלל זה יש לנו קו אחד. במקרה הזה, מה שיתאחד לי זה הקו התחתון, זאת אומרת הערך הכי נמוך, יתאחד לי עם הערך הכי נמוך שאני מאמין שאני יכול לקבל. ובאחד, הערך הכי נמוך שלי יותר קטן מהערך שאני מאמין שאני יכול לקבל. זאת אומרת, ההתפלגות אומרת לי, שמע, היה לך את 1 ברשימה, אבל לא סביר שתוציא עוד פעם 1 מתוך ההתפלגות הזאת. בוא נראה אם זה הגיוני. 1, 2, 2.1, 1.2, 1.5, 1.7. כן, באמת נשמע לא סביר שאם אני אדגום מאותה התפלגות אני אקבל עוד פעם את 1. אוקיי, מעולה, למדנו מספיק על matplotlib, ואפשר לעבור לתרגיל המסכם.